עבור איזו משרה הייתם נוסעים מרחק של מאות קילומטרים רק כדי להגיע לראיון יחד עם עוד 2,500 איש. כבר כמה שנים שבאיטליה מצב תעסוקת הצעירים רע מאוד. אז מה עושים צעירים במדינה עם שיעור האבטלה הכי גבוה באירופה? זה פשוט. קונים כרטיס לאוטובוס. בארץ המגף מצאו דרך מעניינת להתמודד עם אבטלת הצעירים שעומדת שם על יותר מ-37%. חברה בשם Bus to Go איטליה הקימה מערך אוטובוסים שנועד להסיע צעירים, בעיקר מאזור הדרום, לרעיונות עבודה ומבחני תעסוקה באזור הצפון. בעלות זולה יחסית, 30 יורו לאדם. הנסיעה מתחילה אחרי חצות, האוטובוס עוצר במה שנראה כמו מיליון תחנות, וממשיך ישר לבניין בו נערך המבחן הגדול. בתום המבחן, נוסעים המועמדים חזרה הביתה. רובם לא התקבלו לעבודה, כי כמו שאמרנו, מולם נבחנים עוד אלפי צעירים כמותם, אז הם ימשיכו לנסוע באוטובוס בכל איטליה, עד שהם ימצאו עבודה, או לכל הפחות זוגיות עם מישהו שמצא עבודה. ב-2016 המילניאלז האיטלקיים היו שכבת הגיל הענייה ביותר באיטליה. הם לא מצליחים להשתלב בשוק התעסוקה, לממן את הלימודים או להקים משפחה. הנה דוגמה. איטלקי מתחתן ומביא ילד לעולם רק בגיל 31-2, 5 שנים אחרי חבריו באירופה. אצלנו, המצב דווקא טוב במובן הזה. צעירים מהווים 16% מהמובטלים, וזה מספר שנמצא בירידה כבר יותר מעשור. נו, אז אולי כדאי לצעירים האיטלקים להגיע לכאן, רק לא באוטובוס, בסדר?